שווארמה לאב. נינה כבר הרבה שנים אלופת ישראל בפארה בדמינטון. היא זכתה בהרבה מדליות בתחרויות הבינלאומיות. זה חלום של כל ספורטאי להגיע לאולימפיאדה. זה הסיכוי הראשון ואולי האחרון של נינה, כי היא מתקרבת לגיל 40. פשוט לא יכולה לוותר על ההזדמנות הזאת, על החלום. יכול להיות שאם הייתי באמת בת 30, אז לא הייתי לחוצה להיה עוד ילד. זו דילמה ש... האם אם אני אהיה בהיריון אני עדיין אצליח להתאמן? כמה מהר אפשר יהיה לחזור? יכול להיות שאני עכשיו מתאמנת, ואני טסה לתחרויות, ואני לא צריכה להביא את הכרטיס. אז זה אומר שעד גיל 40 ניסיתי להיכנס לאולימפיאדה, ולא הצלחתי וגם לא הבאתי ילד. מה תחושת הבטן שלך? אני אומרת שכן. דור אומר שאני חי בסרט. אבא, אבא, מה נשמע? איך אתה מרגיש? אה? כאילו שאתה פריצלה? וואו. איזה מקום זה? טרקי. נכון. почему не первое? מה לא נורא, זה היה מעולה. לא היה מעולה, זה היה מעולה.